אחרי המלחמה, כשנסענו למצרים לבקר כאילו, וטיילנו שם, וחברנו לאיזה נהג מונית שהוא לקח אותנו לכל המקומות והראה לנו וזה, הוא ידע שאנחנו יהודים ובאנו מישראל ואנחנו טוריסטים, ואז הוא הראה לנו והיינו איתו, והוא כל כך נהנה שהוא היה איתנו, ישן איתנו ואכל איתנו, והוא היה איתנו כמה ימים. ואיזה יום אחד הוא אומר, אני רוצה שתבואו תבקרו את המשפחה שלי. אני רוצה שאשתי והילדים שלי יראו אתכם. כי אנחנו גם מדברים ערבית, דיברנו ערבית, הוא היה מבסוט נורא. והוא שאל כל מיני שאלות עלינו, כאילו, איך גדלנו, ואמרנו שבישראל, בארץ, אנחנו גדלנו עם הערבים, והיה לנו טוב, ודיברנו ביחד, ועבדנו ביחד, ואכלנו ביחד. אז שאלו אותי, מאיפה את יודעת ערבית? אמרתי, רק מזה שדיברתי עם הערבים, שדיברנו. והגענו למצב שביום האחרון שלנו לטיול, אז הוא אמר, היום אני רוצה שתבואו לבקר אותנו. אמרתי, בסדר, נבוא. אז עלינו למעלה, הוא גר בקומה שלישית, בניין שהוא לא גמור, כל זה, אתה יודע. עלינו בכל אופן, נכנסנו. אנחנו לא רואים אף אחד בבית, והוא קורא לאשתו, בשם שלה, פאטמה. אף אחד לא עונה, לא הילדים, לא האישה, לא כלום. אז אמרתי לו, אז מה אמרת לנו לבוא ואין אף אחד בבית? הוא אומר, לא, הם צריכים להיות פה, אני לא יודע מה קרה להם. הוא פותח את החדר והם רואים אותו, אמר להם שבאים יהודים לבקר, אז כולם יושבים ככה, בפחד. האישה והילדים שלה, ולא יוכלו אותו. האישה והילדים יושבים בפחד ככה בתוך הבית. אז אמרתי לה, אז הוא אומר לי, הם פה, אשתי מפחדת, מאוד מפחדת, היא לא פגשה אף פעם יהודים. והיא לא יודעת איך היהודים, מה הם עושים, מה זה. אז אמרתי לו, תקרא לה. אז הוא לא רצה. כאילו היא לא ענתה לו. אז אני קמתי והלכתי לחדר. אמרתי לה, תעלי, לש תחפי. בואי, למה את פוחדת? בואי. אז היא הסתכלה, היא אומרת לי, תחכי ערבי, את מדברת ערבית? אמרתי לה, היו. היא הסתכלה עליי וזהו, היא אומרת לי, את יפה? את יהודייה? אמרתי לה, כן, אני יהודייה. אמרתי לה, למה את מפחדת? היא אמרה שבבית ספר לימדו אותנו שיהודים זה כמו אנשים רעים, כמו מלאך המוות כזה, שהם כמו חיות, אני יודעת מה. אני חשבתי, אולי יש להם זנב, אולי יש להם זה. אבל תראי, את יפה, וזה בעלך, והילדים שלך, וזה. ואז לאט לאט התקרבה והתחילה להגיש לנו ושמחה, ואמרה, אני כל כך פחדתי, הייתי הולכת במצרים, אם היה טוריסטים עוברים מול המדרכה, אני הייתי בורחת למדרכה השנייה, למה אומרים זה יהודים. היא מספרת לי, האישה. באמת? היה, ככה זה. זאת אומרת, לא ידעתי מה זה יהודי. עכשיו אני רואה, אתם כמו שאנחנו, אתם זה בני כיף. אדם. נשבעת לך, עכשיו הזכרת לי. אבל מה, כשגדלת בירושלים, מה היה, כאילו היה ערבים בשכונה? היו ערבים בשכונה? כן, לא בשכונה, לא גרו, אבל היו באים מהכפרים והם מוכרים לנו כל מיני ירקות. אז שם למדת לדבר ערבית? כן, בשוק. אוקיי. לא? בכלל לא? לא? טוב. אני דיברתי יותר טוב מההורים שלי, כי גם הם היו מדברים, אבל היו באים מהכפרים ערביות למכור כל מיני ירקות, והיינו קונים מהם, דיברנו. ואיך היו כאילו יחסים בין, לפני הקום המדינה או לפני הקום המדינה? אז איך היו היחס בין כאילו, בין ערבים ויהודים אז? אז היה בסדר, עד שהיה מלחמה וזה. עד 48. כן, לא, אבל היה פחד, לא? היה פחד. כן. היה פחד גם מהם או רק שלכם? לא, אנחנו פחדנו בגלל המלחמה, אבל לא פחדנו. לפני המלחמה לא פחדת מהערבים? אוקיי. והם פחדו מהיהודים? לא, הם היו באים אלינו. אוקיי. לא, חיים אותם יפה, מדברים איתם, צוחקים
מכירים. תומר, סבא קורא לך. היו מכירים את השמות של אמא שלי, של אבא שלי, הם קוראים להם. טוב. אבל גם אחרי מלחמת סיני היה אותו דבר. הם באו, אכלו אצלנו, ישנו אצלנו. אבל היה פחד אחרי, כאילו, מהיהודים. לא, אחרי המלחמה, כשהפלסטינאים התחילו להיכנס לפה ולעבוד, הם היו כמו בני בית. אתה זוכר את העוני? היה לנו, כן, היה לנו בחור, היה ילד. הוא בא כשהוא היה ילד. זה אחרי 67. אחרי מה? 67, כאילו, המלחמה שכבשנו את השטחים. הוא בא אלינו, הוא היה ילד קטן, קורי. הוא היה מה? הוא היה ילד בן 7, 8 כשהוא בא. והוא בא עם קבוצה של עובדים שהיו עושים לנו שיפוצים, ובונים פה, היו עובדים בארץ, היה להם מותר להיכנס. והוא כאילו התחבב, התיידדנו איתו, אני נתתי לו דברים, נלחמתי עליו בגדים, כי הוא היה ילד טוב כזה, עובד עם הפועלים. ואז באיזה יום הוא גדל באמת כמו בן בית אצלנו, היה בבר מצווה של הילדים, במסיבות, תראה איך הוא רוקד בבר מצווה של תומר, משתגע. והוא היה כמו בית, כמו בן בית אצלנו. עכשיו הוא גדל, התחתן, הביא כאילו ילד ילדים. והוא בא, כשהוא היה בירח דבש, הוא אמר לי שהוא רוצה לבוא לארץ. עם אשתו. הוא יכל, הוא הביא אותה. אתה זוכר שאשתו של העוני הייתה פה? בירח דבש שלהם? ואז אבא לקח אותם, כן, לקח אותם ליפו ועשה להם טיול. אנחנו ביחד במסעדה, וישנה אצלנו. וישנה אצלנו, הם ישנו אצלנו. מי ערב? העוני. העוני. אחר כך אני אומרת לו, אתה לא מתבייש, אנחנו כל כך בקשר, היית בר מצווה של תומר, היית בזה, ולחתונה שלך אתה לא הזמנת אותנו? הוא אומר, לא, אני מת הייתי שתבואו לחתונה שלי, אבל אני פחדתי עליכם, שלא יעשו לכם משהו, שלא יהיה לכם איזה נזק, אז לא רציתי, לא הזמנתי אותך. ואז הוא שלח לי את התמונות של הילדות שלו. אתה עוד בקשר איתו? לא. אולי הוא לא יכול להתקשר. אולי לא יכול להיכנס. לשום פחד. לא, להיכנס הוא ברור. אף אחד לא יכול, לא. מי יודע? הוא היה חמוד. כן, הוא היה... מה, הוא היה שני אצלנו בגג, את זוכרת פרידה? את עוד זוכרת את זה? בטח שאני זוכרת אותו, הוא היה בא לישון בגג. אני מכיר אותו מגיל 11, 12, נכון? משהו כזה. היה בא עם אנשים. ההורים שלו היו אפילו אצל האבא שלי, באו לראות מי מטפל בו כשהוא היה קטן, כבר עובד פה ודואג לו, הוא היה ישן אצלנו. בן כמה הוא? כאילו, פחות ממך? 12. אותו. העוני? אתה זוכר? אני זוכר אותו רק כבן אדם מבוגר, זה לא... איך בחתונה של תומר, איך הוא השתתף, שר, ורואים אותו אומר לאורחים להיכנס, האיש... גם פעם אחת באתי, הוא התקשר אליי, אמר אין לו מה לאכול. אני נסעתי למחסום של עזה, נתתי לו כסף. הגיע לו כסף ממני. אמר לי, רמי, אני לא יכול לצאת מעזה. ואין פה מה לאכול. אמרתי לו, אני נתתי לו יותר ממה שהגיע לו פי 3. אמר לי, מה? לא כך. נסעתי לעזה למחסום, הוא בא למחסום, היו חיילים וזה. אמרתי לי, צריך לתת כסף לעובד שלי, שעבד אצלי, הוא לא יכול לצאת. הוא בא, נתתי לו את הכסף, נתן לי נשיקה, חבקנו והלך. הוא היה בן בית. אתה פעם שהיית חייל בעזה, וראית, איך קוראים לו? עוני. כן, ומה היה? אמרתי לו שלום. אתה ראית את העוני? כן, והוא בא אליי, ואמר לי, רמי, אל תגיד לי שלום, יראו אותי, יחשבו שאני משתף פעולה, ירצחו אותי. זה חם, צלחת רותחת. I understand that when I'm outside of Israel and somebody sees someone who looks like a Middle Eastern, he doesn't really understand if he's coming from Israel or an Arab country. Okay. And I think that there is nothing to be